אנחנו בספארי. שחף, תראה. יען מתקרבת אלינו לאוטו. אמא, סגור! אמא, סגור! אל תסגור עליה, אל תסגור עליה, מסכנה. שלום! וואי, אימא'לה. שלום, יעני. שלום, איזה חמודה. זר לה על האף, ממי. לא, תיכנס לשחף. לשחף. אתה משוגע? התוכנית בחסות לאבמי. יעני. שומעים תיבות קוליות של נשים שלום. שהחליטו כמותכם למצוא אהבה. לאבמי, 1-900-500-100. בעלות שיחה דורש ומנוי ליד תוכן בתוספת 50 אגורות לדקה. מה, היא לא יכולה פתאום לנקר אותי? רדיוס 100 FM, מוזיקה זה הכל. רדיוס גולד. לידי הזהב של רדיוס 100 FM. איך היה? תענוג, כיף. טוטו, איך היה לך? טוש. כיף? ביי, יעני. יען.